שלום ילדים, כאן דרור אמי, מה שלומכם? אני מקווה שאתם מסתדרים בינתיים, שאתם סבלניים, שאתם משתדלים לשמור על הכללים, שאתם עוזרים להורים, ובינתיים, עד שווירוס הקורונה יעזוב אותנו, בואו נזכר בהנחיות. שלום ילדים, ומה שלומכם? יש לנו כמה עצות בשבילכם. רוחצים ידיים עם סבון ומים, אפצ'י או שיעול עושים תמיד לשרבול, על נשיקות וחיבוקים בינתיים מבטרים, באף בפה ובעיניים אנחנו לא נוגעים, ולא שוכחים לעזור להורים, לחשוב דברים טובים ולהיות תמיד שמחים. לא שוכחים לעזור להורים, לחשוב דברים טובים ולהיות תמיד שמחים. להתראות בינתיים, תהיו חזקים, ביי.